שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שראינו את כל העזרים לחישוב דטרמיננטים, בואו נעשה סיכום ודוגמה. בואו נתחיל. אז שוב אנחנו נזכרים רגע בהגדרות ובמשפטים, יש לנו מטריצה מסדר n על n. דטרמיננט עבור n שווה 1 זה פשוט המספר שבפנים, דטרמיננט עבור n גדול שווה ל-2. אפשר לחשב לפי שורה i כרצוננו, סימן מספר מינור, או לפי עמודה j כרצוננו, סימן מספר מינור. והנה המשפטים שכבר ראינו, שעזרו לנו לחשב דטרמיננטה במקרים מסוימים טיפה יותר מהר. אז הנה, ראינו שמטריצה ריבועית, הדטרמיננט של A שווה לדטרמיננט של המשוחלפת, כל דבר שנכון לשורות נכון גם לעמודות, דטרמיננטה של משולשת עליונה שווה למכפלת האברי האלכסון, או משולשת תחתונה כמובן, ואם יש לי מטריצה ריבועית, אז כאשר מחשבים את הסכום של סימן מספר מינור, כשהסימן והמינור זה של שורה I ואילו האיברים הם של שורה J, אז מקבלים 0. עכשיו, אנחנו רוצים לנצל את הדברים האלה בשביל לחשב דטרמיננטה בדרך קצת יותר נוחה. בייחוד להשתמש בעובדה שמטריצה משולשת עליונה, הדטרמיננטה שווה למכפלת אברי אלכסון. אז מה עשינו? ראינו איך משפיעות הפעולות האלמנטריות על חישוב הדטרמיננטה. בואו נזכר בשלושת הפעולות האלמנטריות ובקנסות שאנחנו משלמים. אז הנה הפעולה הראשונה. אם b מתקבלת על ידי החלפת שורה i עם שורה j או עמודה i עם עמודה j אז הדטרמיננט של b שווה למינוס d a או כאשר עושים חשבונות d a יהיה שווה למינוס d b. בואו נראה את השפעת הפעולה מסוג 2 יש לנו סקלר שונה מ-0, b מתקבלת על ידי הכפלת שורה i ב-α או עמודה i ב-α, אז הדטרמיננטה של b שווה ל-α פעמים דט-A. ותוך כדי חשבון אם אנחנו רוצים לעקוב אחרי דט-A, אז דט-A שווה 1 חלקי דט-B. 1 חלקי α תקין בהחלט, כי α שונה מ-0. ומהי ההשפעה של הפעולה השלישית? פעולה מסוג 3, B מתקבלת על ידי הוספת אלפא פעמים RJ ל ri או הוספת אלפא פעמים CJ ל ci בעמודות, אז הדטרמיננטה של A והדטרמיננטה של B שווים זה לזה. אהה, אתה אומר שזה מזכיר לך דירוג מטריצות, נכון. אלה אותן פעולות וזה מאוד מזכיר דירוג מטריצות. זה אותו דבר? ממש לא. בואו נראה מה דומה ומה שונה. אז הנה, מה דומה בין ביצוע פעולות אלמנטריות על דטרמיננטה לעומת ביצוע פעולות אלמנטריות על מטריצות? מה דומה? נכון. יש את אותן שלוש סוגים של פעולות. בדיוק אותן פעולות. אז מה שונה? אהה, זה בדיוק הנקודה שממנה צריך להיזהר. השוני בין ביצוע פעולות אלמנטריות על דטרמיננטה לעומת מטריצה. בואו נסכם את כל מה ששונה בין שני המקרים. נעשה את זה בטבלה. הנה פעולות אלמנטריות על מטריצה, מה שאנחנו רגילים, והנה פעולות אלמנטריות על דטרמיננטה יופיע פה. אז הנה הדבר הראשון, בכל שלב שלבי הדירוג, הפעולות מבוצעות רק על שורות או רק על עמודות. לעומת זאת בחישוב דטרמיננטה, אפשר בין השלבים לשלב בין פעולות על שורות לבין פעולות על עמודות. ניתן לשלב ביניהם בין שלב לשלב. אין תשלום קנסות בין שלבי הדירוג, אנחנו מדרגים ומדרגים ומדרגים, אין שום תשלום קנסות. לעומת זאת כאן יש תשלום קנסות, זוכרים? החלפנו שורות, צריך לשנות סימן, כפלנו בסקלר שורה או עמודה, צריך לחלק וכן הלאה. יש לנו קנסות לשלב. בין שלב לשלב רושמים חיצים. למה אנחנו רושמים חיצים? כי המטריצות לא שוות זו לזו, הן שקולות שורה, ולכן אסור לשים סימן שוויון. אנחנו עושים חץ. מתחת לחץ כותבים את הפעולה, הנה מטריצה, והנה מטריצה חדשה, שקולת שורות או שקולת עמודות, תלוי אם עובדים על שורות או על עמודות. לעומת זאת, בדטרמיננטים אנחנו רושמים שוויון בין שלב לשלב. למה שוויון? כי המספרים, עד כדי הקנסות שתיקנו לנו שווים זה לזה. אנחנו מיד נראה את זה בדוגמה. וההבדל האחרון, כשמסיימים את התהליך בדירוג מטריצות, בסוף אנחנו מקבלים מטריצה. כשמסיימים את הפעולות בדטרמיננטים, בסוף אנחנו מקבלים מספר, כי דטרמיננטה זה מספר. אז צריך מאוד מאוד להיזהר. יש דברים דומים, מצד שני יש הבדלים גדולים. אז לא לעשות צלעד בין השניים. יש דירוג מטריצות ויש ביצוע פעולות אלמנטריות על דטרמיננטים. בואו נראה דוגמה. אז אנחנו רוצים לחשב את הדטרמיננטה הבאה. הנה יש לנו פה מטריצה 4 על 4, ואנחנו רוצים לחשב את הדטרמיננטה של המטריצה A. הנה המספרים שיש לנו. מה אנחנו נעשה? נעזר בפעולות האלמנטריות על השורות של הדטרמיננטה או העמודות לחישוב הדטרמיננטה. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, השתיים שפה ממש לא מתאים לי בשביל להגיע למטריצה משולשת עליונה, מה אנחנו רוצים? את המינוס אחד שנמצא פה. אז מה נעשה? פשוט נחליף בין העמודה הראשונה לעמודה השלישית. C1 מתחלף עם C3, אבל זהירות, כשאנחנו מחליפים בין עמודות צריך להחליף סימן. לכן כפלנו פה במינוס. והנה, העמודה הראשונה מינוס 1, 2, מינוס 2, 0, זאת העמודה השלישית. העמודה השנייה ללא שינוי, העמודה השלישית זאת בעצם העמודה הראשונה, והעמודה הרביעית כמובן ללא שינוי. זהו, עכשיו עם מינוס 1, קל לנו מאוד לאפס את 2 ומינוס 2. איך עושים את זה? עם הפעולות, r2 יקבל r2 ועוד 2 r1, ו-r3 יקבל r3 פחות 2 r1. שימו לב שאלה פעולות שאין עליהן קנס. ולכן לא צריך לשנות ולתקן שום דבר, פשוט לבצע את הפעולות. אז אנחנו עושים אותם, השורה הראשונה נשארת כמו שהיא, הנה השורה השנייה החדשה, הנה השורה השלישית החדשה, וכמובן השורה הרביעית, לא נגענו. מה נעשה עכשיו? שימו לב, כתוב לי פה 0, 7, 7, 7. 아, אם אני אחלק ב-7 את השורה השנייה יהיה כתוב פה 1, 1, 1, ועם האחד הזה יהיה לי קל לאפס כלפי מטה. אז בואו נעשה את זה. נכפול בשביעית את השורה השנייה. אבל רגע, אם אני כופלת בשביעית, אני צריכה לחלק בשביעית. לחלק בשביעית פירושו לכפול בשבע. אז המינוס שהיה לנו נשאר. כפלנו בשביעית, מחלקים בשביעית, כופלים בשבע. הנה. והשבע, שבע, שבע, שבע הופך להיות 1, 1, 1. עכשיו, באמצעות ה-1 הזה, נאפס את מינוס 1 ואת 20. מהן הפעולות שעושות את זה? נכון. r3 יקבל r3 ועוד r2, r4 יקבל r4 מינוס 20r2, נעשה את החשבון ונקבל את המספר הזה. עכשיו, אנחנו רוצים לאפס את מינוס 5 באמצעות מינוס 1. שימו לב, יכולתי. לכפול את r3 במינוס 1, ואז מינוס 1 ומינוס 6 היה הופך ל-1 ו-6 יותר נוח. אבל בשביל מה? זה הרי לא יקדם, ממש יקדם אותנו. מינוס 1, נוח להשתמש בו בשביל לאפס את מינוס 5, בדיוק כמו 1. אז אין טעם לכפול במינוס 1 את שורה 3, ואז לחלק במינוס 1 בחוץ, אם זה לא באמת יקדם אותנו. לכן נשאיר מינוס 1. אם כך, מה הפעולה שמאפסת את מינוס 5? r4 מקבל r4 פחות 5 r3 שימו לב אותו סימן לכן מחסרים. אנחנו נקבל שהשורה האחרונה היא 0,0,0,60 זהו עכשיו קיבלנו דטרמיננטה של מטריצה משולשת עליונה ולכן הדטרמיננטה שווה למכפלת אברי האלכסון ולא לשכוח את מינוס 7 שיש לנו בחוץ ולכן הדטרמיננטה שווה למינוס 7 מפה כפול אברי האלכסון מינוס 1 עד 1, מינוס 1 עד 60, זהו, וסך הכל מקבלים, יש לנו 1, 2, 3 מינוסים, לכן התוצאה היא מינוס, ו-420. זהו, סיימנו לחשב את הדטרמיננטה. ושימו לב שבמהלך החשבון ביצענו לפעמים פעולות על עמודות, c1 מתחלף עם c3, ולפעמים פעולות על שורות. אפשר לשלב בין של... משלב אחד של החשבון לשלב השני בין פעולות על עמודות ופעולות על שורות. ושימו לב שאנחנו משתמשים בסימן שווה. המספר הזה שווה בדיוק למספר הזה. למה? הפעולה הזו שינתה לנו סימן, אבל אל דאגה, שינינו אותו חזרה. לכן המספר הזה שווה למספר הזה. עכשיו ביצענו את הפעולות האלה. המספר שכתוב כאן שווה בדיוק למספר שכתוב כאן, לכן משתמשים בסימן שווה ולא בחיצים. אנחנו שומרים על הערך המספרי של הדטרמיננטה, בתנאי שמשלמים את הקנסות כשהן קיימות. הנה קנס אחד, הנה עוד קנס, ואילו כאן לא היו קנסות ולא תיקנו. עכשיו, שימו לב איך העובדה שאני יכולה להשתמש בפעולות פעם על שורות ופעם על עמודות, עוזרת לי לפעמים לקצר את החשבונות במקרים אחרים. בואו נראה. הדטרמיננטה של המטריצה A הבאה, זה אלה הפעולות שעשינו. פעולות על השורות, קיבלנו את זה, עשינו את הפעולות האלה על השורות, קיבלנו את המטריצה הזו, הדטרמיננטה הזו, עשינו את הפעולה האחרונה, קיבלנו את זה, משולשת, כפלנו אלכסון וקיבלנו מינוס 40. שימו לב, זה היה שיעור קודם. שלמדנו לעשות חשבון, לשורה מוסיפים כפולה של שורה אחרת. לכן כל הפעולות שמבוצעות פה, זה הוספה לשורה, כפולה של שורה אחרת. עכשיו, בואו נשלב בין הפעולות. ובואו נראה איך זה יכול, השילוב, לקצר קצת את התהליך. אני מתחילה אותו דבר, כי מאוד נוח עם האחד הזה לאפס את 2, 3 ו-3, ההתחלה תהיה אותו דבר. עכשיו שימו לב, אני צריכה לחשב את המספר הזה. מה אני עומדת לעשות? אהה, אני עומדת לחשב את הדטרמיננטה לפי C1. אין לי שום צורך לגרור איתי את המספרים בשורה הראשונה, שהם לא רלוונטיים. רק המספר של המינור הבודד שיש לי בשור... שנובע מהעמודה הראשונה, נדמה לי אמרתי שורה, שנובע מהעמודה הראשונה, רק אותו אני צריכה. נעשה חשבון לפי עמודה ראשונה. הנה. עכשיו קיבלתי מינור מסדר שלוש על שלוש ומחקתי לעצמי כל מיני מספרים שאני במילה לא צריכה אותם. קיצרתי לפחות בכתיבה גם. עכשיו אנחנו עוברים לפעולה הבאה, הנה מינוס אחד, קל מאוד לאפס את שתיים וארבע, אני מאפסת אותם. עכשיו אני יכולה גם לאפס את מינוס חמש. אהה אפילו לא טרחתי לאפס את מינוס חמש, שימו לב, יש לי כאן מינור אחד לפי, בחשבון לפי העמודה הראשונה, ואני אשאר עם מינוס אחד, הנה הוא, ועכשיו אני רואה שאני נשארת עם מינור מסדר שתיים על שתיים, מינור מסדר שתיים על שתיים אני כבר יודעת לעשות את החשבון, מינוס חמש כפול מינוס שלושים ושמונה, אתם רואים שם, פחות מינוס שלושים כפול מינוס חמש. מינוס 30 כפול מינוס 5, ובסך הכל מקבלים מינוס 40. אז גם פה יכולתי לחסוך, לא היה צורך בלעשות פעולה אלמנטרית נוספת, כשאני מקבלת רק מינור אחד מסדר 2 על 2, שאותו אני יודעת לחשב. אתה אומר שלא קיצרנו הרבה. אתה צודק. במקרה הזה באמת לא קיצרנו יותר מדי, אבל בשיעור הבא נראה איך השילוב בין השורות והעמודות והפיתוח שאפשר לעשות מפעם לפעם מקל על החשבון ומקצר את כל התהליך. זהו, ניפגש בשיעור הבא לעוד כמה דוגמאות נחמדות. תודה רבה.